שלום לכם וצהריים טובים, ברוכים הבאים לשלוש ברשת. מיד נביא לכם את מיטב הציוצים והרשומות מהרשתות החברתיות, אבל קודם, עדכון חדשות קצר. כוחות צהל ומגב פעלו היום בכפר טורה שבמרחב החטיבה המרחבית מנשה כדי להרוס שתי קומות מביתו של המחבל שרצח את אסתר הורגן, השם יקום דמה. פרשננו לענייני צבא וביטחון קובי פינקלר, אתה עם הפרטים. שלום וצהריים טובים. ימים אחדים מאחר אישור בית המשפט הגבוה לצדק מחליטים בצהל להרוס את שתי הקומות שבהם התגורר מחבל שהביא לרציחתה של אסתר הורגן, השם יקום דמה. זה קורה בשעות האחרונות בכפר טורה, סמוך לג'נין. אין כרגע התקהלויות סביב המבנה, כוחות צהל מעובים בהרבה מאוד כוחות ובהרבה מאוד מעגלים, מנסים לסיים את האירוע הזה בכמה שיותר מהר. אנחנו נמשיכו לעדכן על המשך ההתפתחויות כאן, במרחב ג'נין. קובי, תודה רבה לך על העדכון הזה. עכשיו למאבק בנגיף הקורונה, ברקע הירידה בשיעור הבדיקות החיוביות, וגם ירידה במספר החולים במצב קשה, שר הבריאות יולי אדלשטיין הודיע היום, כי התו הירוק וכל הזכויות שניתנות עמו יחולו רק על מתחסנים ומחלימים מהנגיף ולא על מציגי תוצאות בדיקה שלילית. עוד אמר שר הבריאות כי הוא בוחן לאפשר למעסיקים, למנהלים במערכת החינוך, שלא לאפשר כניסה למקום העבודה למי שלא התחסן או הציג בדיקת קורונה שלילית. על מתווה הפתיחה של מערכת החינוך נרחיב מיד בשלוש ברשת. ולעניין הבא, היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, התראיין היום בוועידה השנתית של קבוצת בשבע, ישראל 2030. ברעיון התייחס היועץ המשפטי לממשלה לתיקי נתניהו, ואמר כי ישנם גורמים שעושים דלגיטימציה לגורמים בתביעה, ובראשם ליאת בן ארי. כן חשוב לי להגיד שיש ניסיון ליצור דלגיטימציה אישית לחלק מהאנשים שנוגעים בדבר. בראש ובראשונה למי שנמצאת בראש צוות התביעה, ליאת בן ארי, שלדעתי עושה עבודה מצוינת, ואני נותן לה את מלוא הגיבוי לדרך שבה היא פועלת ומלווה את הדברים. הדבר הזה אבל, כמו שאני מכיר גם אותה, לא ירתיע. לא אותה, לא אותי ולא אף אחד. אנחנו נשמור על שלטון החוק של מדינת ישראל, וכל עוד שזה המצב, מצבנו טוב. כן, ועכשיו לתחזית מזג האוויר. הערב והלילה יהיה בעיר המעונן חלקית, במישור החוף, בשפלה ובצפון הנגב ישרור ערפל. מחר תורגש ירידה קלה במידות החום. גם בשישי ובשבת הטמפרטורות תרדנה, אך הן יוסיפו להיות גבוהות מהרגיל לעונה. עד כאן עדכון החדשות, ועכשיו שלוש ברשת. אז שוב שלום לכם, שלוש ברשת, פותחים עם הנושא הבוער שעל הפרק, פתיחת מערכת החינוך, אולי. אחרי שעות של דיונים, השרים הגיעו אמש להסכמות על מתווה לפתיחת מערכת החינוך. לפי המתווה, מחר הלימודים יתחדשו בגני הילדים ובכיתות א' עד ד' ביישובים ירוקים, צהובים וגם בכמה ערים כתומות. בעקבות דרישת המפלגות החרדיות למתווה לימודים באזורים האדומים וגם לחץ של אנשי הרב קניבסקי, משרד הבריאות אישר לימודים של עד 9 תלמידים בשטח פתוח, יחד עם איש צוות בכלל הערים, גם האדומות והכתומות. בשני השלבים הבאים שתלויים בשיעור התחלואה ושיעור המתחסנים, ישובו ללמוד גם שאר התלמידים בכיתות ה' עד י"ב תחת מגבלות. למרות המתווה, לא בטוח שכל בתי הספר והגנים יהיו פתוחים כבר מחר, חלקם לא הספיקו להיערך. יושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד, תקף את הלחץ שהופעל למצוא מתווה לערים האדומות, וככה הוא כותב. בממשלה שפויה מודיעים לאנשי הרב קניבסקי שאם מוסדות החינוך שלו ייפתחו בניגוד לחוק, אין מימון עד סוף השנה למוסדות האלה. החינוך חשוב לכולם, אבל לכולם חוק אחד. אז אם חשבתם שהאמירה הזאת של לפיד תעבור בשקט, אז היא לא. כנראה שגם לא תיארתם שהיא תעבור בשקט. ישראל כהן, פרשן קול ברמה, משתף כתבה מעיתון הארץ שפורסמה אמש על פתיחה חשאית של בתי ספר, גם מהחינוך הממלכתי ברחבי הארץ. כותב כהן, האם גם כאן נשמע מיאיר לפיד גינוי, או שאולי פה דווקא הוא יבחר לתקוף את הממשלה שלא דואגת לפתיחת מוסדות החינוך? לא מעניין את יושב ראש יש עתיד הפרת הנחיות, הכל אינטרסים וצביעות. אם זה לא חרדים, זה לא מעניין. ומה אומרים ההורים עצמם על המתווה? אלו שרואים את הילדים שלהם נסגרים בבתים, חלקם עם תופעות לוואי של סגר ממושך. כותבת אורית פלג קמיל, שמתארת את עצמה כאם לילדים מיישוב כמעט אדום, אשמח לדעת אם הנהגת ההורים מתכוונת להמשיך בשקט ובמחאות קטנות אחרי שפרסמו את המתווה הזה. אם תלמידי כיתות ז' עד י' נחשבים פחות מקניונים, חדרי כושר, הופעות תרבות ומלונות,
אתם חייבים להכריז על שביתה, כל המערכת, כל מערכת החינוך לא נפתחת עם מתווה כזה. אגב, אני מקבלת את גזר הדין של היישוב שלי שהוא בדרך להיות לצערי אדום, וכנראה שלא משנה מה הילדים שלי ימשיכו להישאר בבית, אבל אין הצדקה לפתוח הכל בכל הארץ, גם באזורים אדומים, עוד לפני החינוך ביישובים הירוקים, הצהובים ואפילו הכתומים, הפגנות יעשו את הרעש, אבל את העבודה תעשה רק הצבת אולטימטום, ברור. טוב, ואנחנו רוצים לומר עכשיו צהריים טובים למרום שיף, יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, שמצטרף אלינו. צהריים טובים. אוקיי, אז מה הצעד הבא שלכם? הצעד הבא שלנו, מעבר למחאות שהתחלנו איתם, אנחנו הולכים לגשת לבגץ. אנחנו חושבים שמה שקורה במדינת ישראל הוא חוסר שוויוני, לא יכול להיות שילדים מכיתות A עד י' ב' ביישובים ירוקים וצהובים וכתומים לפי הכללים שנקבעו על ידי ממשלת ישראל, יישארו בבית. הנזק הנפשי, הרגשי לילדים הוא בלתי הפיך, הוא בלתי נסלח, ואי אפשר להמשיך בדבר הזה. יותר גרוע, אני לא חושב שמדינת ישראל לא מתכוונת לחזור לסגר רביעי ושישי וחמישי, ובשנה הבאה גם לא יהיו לימודים, ואם אנחנו נמשיך ולשתוק זה מה שיקרה הלאה. ולכן כדי שבשנה הבאה בספטמבר שנת הלימודים תיפתח מתווה ראוי שאפשר באמת לאפשר לילדים ללמוד במקומות, באחריות אני מדבר, לא בחוסר אחריות, במקומות שהם ירוקים וצהובים, כן. בכל שכבות הגיל. אוקיי, אבל אמנם היום התחלנו לראות ירידה בשיעור החולים הקשים, אבל בפעמים הקודמות שפתחו את מערכת החינוך, התחלואה הזינקה... לא שומע אותך. שומע אותי עכשיו? כן. כן, יופי. אוקיי, אז מה שאני אומר... גם בפעמים הקודמות שפתחו את מערכת החינוך, התחלואה זינקה. עכשיו, יש ירידה כרגע במספר החולים הקשים ויש עלייה בשיעור המתחסנים, אבל למה שגם הפעם כשיפתחו את מערכת החינוך זה לא יהיה אותו דבר? אני בכלל לא מקווה שמערכת החינוך היא מקור של תחלואה. מערכת החינוך אולי אחת המערכות היחידות שעובדת בצורה מסודרת, שיש גם מי שקופה את הכללים והוא לא בעל העסק. שאני בונה כללים לעצמי ואני זה שצריך ליישם אותם, זה אחד. מערכת החינוך, מדינת ישראל קובעת הכללים, אומרת איך היא צריכה לעבוד, והדברים מיושמים בתוך המערכת. ברור שיש גם הדבקות במערכת החינוך, כי בסופו של דבר מערכת החינוך היא תמונת ראי של מה שקורה במדינת ישראל. ואם בעיר מסוימת יש תחלואה גבוהה, אז יהיה גם אותה במערכת החינוך. העובדה הפשוטה שאנחנו אחרי סגר של מעל חודש ימים, אין ירידה בתחלואה במערכת החינוך. כל מי שיסתכל על הנתונים של ילדים בגיל של גנים עד י' ב', רואה שהתחלואה לא ירדה. אז זה אומר שזה לא דווקא מערכת החינוך זו שמעלה או מורידה את התחלואה. זה לא נובע משם. אי אפשר לבוא. ועכשיו, ממשלת ישראל, אני לא אמרתי מתי לסיים את הסגר הזה. אנחנו כהנהגת הורים ארצית, אמרנו, זה תפקידו של משרד הבריאות, ממשלת ישראל, לקבוע מתי סגר נגמר. ביום שסיימו את הסגר, בעינינו, החינוך הוא תחילה, זה הדבר החשוב ביותר, זה עתיד הילדים שלנו, ולא יכול להיות שיפתחו מגן הדלת, ואי וו, זין חטט לא ילמדו. בואו לא נשכח שזין חטט, אז מרום, מה שאני שומע לא למדו יותר מ-16 ימים. אז בעצם מה שאתה רוצה להגיד זה שהממשלה שמה את החינוך בתחתית סדר העדיפויות שלה. לגמרי, בלי להתבלבל, לממשלה אין תוכנית לפתוח את החינוך באמת. אף אחד לא היה אומר שהפעימה השלישית של הפתיחה היא שבוע לפני חופשת פסח. זה הרי לא סביר הדבר הזה. והפעימה השנייה יום לפני פורים. ואיך אומרים, ופותחים קניונים, ונסתכל, ויש מתווה חתונות ומתווה בריתות, ומתווה אני לא יודע מה, ומערכת החינוך, שכחו אותה, וילד בכיתה A, או כיתה Z, או כיתה T, שבעיניי זה קדוש, והכי חשוב בעולם חינוך, לילדים שלי, לילדים של כולנו, למד משנה האחרונה, 16 ימים, שמתוכם הוא גם לא למד יום מלא. למד 3-4 שעות ביום, שזה כאילו 8 ימי לימידה. אין ספק שזה אסון לכל התלמידים במערכת החינוך, מה שקרה בשנה האחרונה, בכל המשק, אני חושב לכולנו. ושאלה ממש אחרונה, במשפט, מה העמדה שלכם לגבי חובת חיסון למורים? אני לא מבין בחוקים. בחוק אני לא יודע מה מותר ומה אסור. אני אישית התחסנתי, וכל בני משפחתי שיכולים להתחסן, התחסנו. אני קורא למורים, להורים, לכולם, תלכו להתחסן. זה הפתרון לדבר הזה. אין פתרון יותר טוב כיום.
תלכו להתחסן, כמובן שמי שיש לו בעיה רפואית שתייעץ עם רופא, אבל זה מה שצריך לעשות. אני חושב שהמורים, יש לכם אחריות לילדים, אני יודע כמה אכפת לכם מהילדים, למורים ולגננות ולסייעות, תלכו להתחסן, אין פשוט פתרון אחר. מרום שיף, יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, אנחנו נצטרף לקריאה שלך שכולם ילכו להתחסן. תודה רבה לך. בבקשה. עכשיו אנחנו לפוליטיקה, הסכם עודפים מעניין, נחתם בין הליכוד לבין מפלגת הציונות הדתית, וכמובן שהרשת גואשת. נתחיל עם המקטרגים, מרב מיכאלי, יושבת ראש העבודה, מצייצת מילים קשות מאוד, אין דרך אחרת לתאר את זה. ככה היא כותבת, האקדח שירה ברבין ובחזון השלום ב-1995, חוזר להתנקש עכשיו בדמוקרטיה הישראלית, הבחירה ברורה מתמיד, ממשלת גזענות חסינות, או חזרה לדרך רבין ולמפלגה של יצחק רבין, לתיקון ושיקום בדרך של אמת, בקרב הזה אסור לנו להפסיד. מילים קשות מאוד של יושבת ראש מפלגת העבודה, בהחלט אפשר להתווכח אפילו אם הן במסגרת גבול הביקורת הלגיטימית, אבל לא רק בעבודה, השרה לשעבר מהליכוד, לימור לבנת מצייצת, הסכם העודפים שנתניהו חתם עם בן גביר, ממשיכו של כהנא, שיצחק שמיר, נהג לצאת מאולם המליאה בכל פעם שנאם, ומי שתלה בסלון בביתו את תמונתו של ברוך גולדשטיין, הוא מביש ועומד בניגוד לערכי תנועת הליכוד. זו הקואליציה העתידית של נתניהו, כך כותבת לימור לבנת. ולמרות זאת, צריך לשאול, האם מדובר בהפתעה? כי זו לא הפעם הראשונה שהליכוד חותמת על הסכם כזה. בבחירות לכנסת ה-21, לפני קצת פחות משנתיים, ואני מזכיר, אנחנו כבר בבחירות לכנסת ה-24, הליכוד חתמה על הסכם עודפים עם איחוד מפלגות הימין, שכללה את הבית היהודי, האיחוד הלאומי, וגם את עוצמה יהודית. מצייץ עידן יוסף, ראש מערכת החדשות בניוז אחת, הליכוד לא מתערבים באיך השמאל מחלק את המנדטים. השמאל, הסכם עודפים בין הליכוד לבן גביר, 3 נקודות. דן אומר, זו אחת הסיבות לכך שהימין מנצח בבחירות, אם בשמאל היו מתעסקים בתיקון הבית פנימה, ופחות מתעסקים במה שקורה אצל השכנים, אולי לא היו מקבלים, אולי היו מקבלים יותר בסקרים. אי אפשר להיבנות מקמפיין שנאה לשונה. נרחיק עוד כמה צעדים קדימה, שמעון ריקלין שלנו מצייץ, אני זוכר מה הם אמרו על ליברמן, אני זוכר מה הם אמרו על שרון, עד ששברו לשמאל והפכו להיות גיבורים, זה לא סיפור על אלימות קיצונית או מחבלים, זה סיפור של קאט רק לא ביבי, ולכן התאמר בן גביר, שעשוי להביא להקמת ממשלת ימין, הוא כעת נורא, ומי שמתגאה שלא עמדה, מי שמתגאה שלא עמדה בצפירה, היא נהדרת וחברה של יאיר לפיד. ועכשיו מצטרף אלינו כתבנו הפוליטי, הלל ביטון רוזן, שלום הלל. שלום יונתן, צהריים טובים. צהריים טובים, אז מה אומר הסכם העודפים בין הציונות הדתית לבין עוצמה, בין הציונות הדתית עוצמה יהודית לבין הליכוד? ההסכם עודפים למעשה הוא הסכם שבעצם מעגן את כך שקולות המצביעים בעצם לא יזרקו לפח במילים פשוטות, ובעצם יש איזשהו הסכם בין המפלגות, שמה יש איזושהי החלפה בין המפלגות שהקולות שלהם לא יתבזבזו ולא ילכו בטח למפלגות מהמחנה השני. זהו משהו שבעצם יכול להגן את כך שלא יהיה זריקה של קולות ימין מחוץ לאחוז החסימה. הציונות הדתית ומפלגת הליכוד לא מכבר הודיעו על תמיכה אחת בשנייה, ובמסגרת אותו הסכם גם נאמר המשפט שמה אחת לשנייה מחויבת להצלחתם בבחירות, או במילים פשוטות הליכוד יש לה אינטרס מובהק שהציונות הדתית תעבור את אחוז החסימה, ולציונות הדתית יש אינטרס מובהק. אז אם הציונות הדתית, אז נגיד, נאמר ובנימין נתניהו ירכיב את הממשלה הבאה, והציונות הדתית עוברת, אז בן גביר יהיה חלק מהקואליציה, אולי אפילו תפקיד שר? כן, אז לכך אנחנו עדיין לא יודעים את התשובה המוחלטת, אבל אנחנו כן יכולים להגיד שיש שרים בליכוד שמבקשים שבן גביר לא יהיה חלק מהקואליציה הבאה. לעומת זאת, ראש הממשלה כרגע, בכל מה שקשור לבן גביר, שומר את הקלפים קרוב לחזה, הוא לא מתבטא בנושא. אבל בואו נודע על האמת, אם בסופו של דבר איתמר בן גביר יהיה האצבע ה-61 להקמת ממשלה, שלא יהיה לאף אחד ספק שהוא יהיה חלק מהקואליציה, ושלא יהיה לאף אחד יותר ספק שאם כבר הוא יהיה חלק מהקואליציה, אז ודאי שהוא יישא בתפקיד משמעותי, עם שר בממשלה, עם יושב ראש ועדה, או נציג בוועדה לבחירת שופטים. את זה אנחנו נצטרך לחכות ולראות.
הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי, תודה רבה לך. בבקשה. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שלוש ברשת, תודה רבה ששבתם אלינו. אנחנו עוברים עכשיו לארצות הברית. ברוב של 56 סנאטורים, בהם גם 6 רפובליקנים, הסנאט האמריקני הצביע הלילה בעד משפט ההדחה של הנשיא לשעבר דונלד טראמפ, באשמת הסתה להמרדה שהובילה למהומות בקפיטול. כזכור, טראמפ כבר זוכה פעם אחת במשפט הדחה בפרשת אוקראינה גייט, כעת הוא יעמוד למשפט נוסף אחרי שכבר סיים את תפקידו. במהלך הדיון הלילי שהתקיים בסנאט, עורכי דינו טענו כי יש לבטל את המשפט ואת ההליך משום שהוא אינו חוקתי. עכשיו, מלבד הסוגיה כבדת המשקל שעל הפרק של הדחת נשיא האמריקני, ברשתות החברתיות טעו רבים ברחבי העולם מדוע פרקליטו היהודי של טראמפ, דיוויד שון, מחזיק את ראשו כשהוא לוגם מים. כן, אז כותבת ברידג'ט, שהיא צייצנית אמריקנית עם אלפי עוקבים, אני אתרגם לכם את זה, אל תדאגו. האם זו אני או שזה היה מוזר מאוד? דיוויד שון היה צריך להחזיק את ראשו כדי לשתוק מים? זה משהו שהולכים לדבר עליו, נכון? טוב, אז כמובן שאי אפשר לצפות שכולם ברחבי העולם יבינו למה ששון יחסה את הראש עם יד ימין, עם ידו, מן הסתם גם לא כולם מודעים ליהדותו, וגם אם כן, זה לא מבטיח שהם יבינו. כתב המגזין ווקס האמריקני אהרון רופר העלה על הרשת וידאו של שון מחזיק את ראשו ושאל מה זה? אחרי שעורר דיון בטוויטר שבו היו גם הערות מעליבות כלפי שון, הוא מחק את הציוץ וכתב אני מוחק את זה בגלל שהיו שפרשו זאת כלעג לשון וזו לא הייתה כוונתי. לא הכרתי את המחווה הזאת אבל כעת אני יודע שזה מנהג יהודי אורתודוקסי. ובשרשור אחר, באנגלית, שפתחה עיתונאית הארץ נועה לנדאו, ביקשו גולשים מהעולם להבין את מהות המנהג. הגולש נועם פרקש הסביר כי שון בתור יהודי מאמין צריך לחסות את ראשו בזמן שהוא שותה. יהודים מאמינים לרוב חובשים כיפה על ראשם, או ימקה, כפי שקוראים לזה באנגלית, אבל אם הם לא חובשים אותה, אז הם צריכים לחסות את הראש עם היד. גם בשפת הקודש כמובן התייחסו לסוגיה, הכתב הפוליטי של רדיו קול חי, אבי רבינה כותב, קידוש השם, פרקליטו של טראמפ, דיוויד שון, מברך על כוס מים ושם את היד על ראשו, הוא אף הודיע שלא יצטרף לצוות ההגנה שיעבוד גם בשבת. טוב, אנחנו נספר לכם ממש בקצרה, ששון אמר לאחר הדיון בראיון ל-CNN כי הוא לא רצה לחבוש את הכיפה בדיון, כי הוא לא ידע אם זה ראוי והוא אפילו חשש שאנשים יבהו בכיפה והתמקדו בה. מעניין, גם זה נושא בפני עצמו. למה יהודים מאמינים צריכים להרגיש לא בנוח במרחב הציבורי? אנחנו נשאיר את זה פתוח, ובינתיים נתמקד במשפט עצמו, ונאמר שלום לקובי ברדה, ראש תוכנית גל בשערי משפט, ומומחה לענייני ארצות הברית. צהריים טובים. טובים. טוב, אז הלילה דנו בעצם בחוקיות הדחתו של נשיא שהוא לא מכהן יותר. זה באמת בידיים של הסנאט לקבוע אם זה חוקי או לא? קודם כל, בסופו של דבר, הנושא שכזה יגיע אחר כך לבית משפט העליון, ככל שאכן תהיה הדחה. אם לא תהיה הדחה, אז יכול להיות שישאירו את זה בצד וימשיכו הלאה בחייהם. פרשנות מאוד משמעותית טוענת שזה בלתי אפשרי להדיח על פי התיקון ה-14 נשיא שהוא לא מכהן. לכן, השאלה הזאת תישאר פתוחה. מה שכן, אני הייתי מציע להתייחס לזה כמעין שלב טרום מקדמי של המשפט, לנסות לגזור מתוכו הבנה לגבי מה יהיה במשפט עצמו. מה שאנחנו כן מסוגלים להבין, שכל הנראה לא נצליח, לא ימצאו 17 סנטורים שהצטרפו ל-50 של הדמוקרטים. מהצד הרפובליקני לדמוקרטים, זה מה שהם צריכים. בדיוק, כן, כן. שזה הרוב הדרוש כדי בעצם לממש או לאשרר את תהליך ההדחה, את האימפיצ'מנט, כי בעצם הסנטורים משמשים מעין חבר מושבעים, גרנד ג'ורי, ובשביל זה צריך שיהיה שני שליש, כלומר 67, ומאופן ההצבעה של אתמול, ככל הנראה, נקרא איזשהו משהו נדיר ויוצא דופן שאנחנו לא מסוגלים להבין אותו בתוך התהליך עצמו, ככל הנראה טראמפ לא יודח. אוקיי, אז עורכי הדין של טראמפ אומרים בעצם שההאשמה של הדמוקרטים על הסתה להמרדה מנוגדת לחוקה, והיא אפילו לא מבוססת. יש בסיס למה שהם אומרים? אני חושב שהשאלה שהעורכי הדין מנסים להתמקד בה זה האם המקום הנכון או התהליך הנכון הוא תהליך הדחה.
כי טראמפ כבר לא נשיא. זאת אומרת, אם התהליך הזה היה מתקיים ככל שהוא עדיין נמצא בתפקיד, אז זה מקום הגיוני לשפוט אותו. אם אתם רוצים לשפוט אותו על עבירות שאתם חושבים שהתקיימו, ככל שהתקיימו, המקום לשפוט אותו הוא עכשיו אזרח. קחו את זה לצורך העניין, כן, לא שהם מעודדים, אבל קחו את זה במשפט רגיל. מה הקשר? קובי, אני רוצה להספיק איתך ממש במשפט אחד. אם טראמפ ירושה, הוא לא יוכל להתמודד שוב לנשיאות, ממש במשפט? כן, הוא לא יוכל להתמודד. זאת אומרת, תשובה היא לא, הוא לא יוכל להתמודד. אוקיי, תודה רבה. קובי ברדה, ראש תוכנית גל בשערי משפט ומומחה לענייני ארצות הברית. תודה רבה לך. טוב, ולקראת סיום אנחנו נשארים בארצות הברית, גם כן בעניינים משפטיים, אבל קצת אחרים. השופט רוי פרגוסון מבית המשפט המחוזי בטקסס פתח בדיון וירטואלי, דרך הזום, אנחנו בימי קורונה אחרי הכל. אחד משלושת עורכי הדין שהשתתפו, קצת התקשה להתמודד עם הפילטר המעניין שהיה פתוח בתוכנת הזום שלו. Mr. Ponton, I believe you have a filter turned on in the video settings. You might want to can you hear me, Judge? I can hear you. I think it's a filter. It is, and I don't know how to remove it. I've got my assistant here. She's trying to, but I'm prepared to go forward with it. I'm here live. I'm not a cat. כן, השופט האמין לו שהוא לא חתול דרך אגב. אנחנו יכולים רק לתאר מה היה קורה עם הדיון של ראש הממשלה נתניהו היה מתקיים בזום כשבתי המשפט היו סגורים. טוב, אנחנו סיימנו שלוש ברשת, מקווים שנהניתם. מיד אחרינו 20 לייב עם שי רוזנגרטן. המשך צפייה מענה.